אני רואה פה גם קצת פנים, הרבה ותיקות וגם קצת חדשות, ואני שמח כל הזמן לזה שמצטרפים עוד אנשים. אנחנו לחוצים על הזמן, אחר כך אתם כועסים עליי שאני מעריך, לא מעריך, כן מעריך. שמעת, לא אמרת שנורא טוב. והיום יש חנוכה. היה כתוב בהסברים. אנשים חיכו שם, לא ראו שאתם נסים. לא, אבל היה כתוב בהסברים שאנחנו נסע. וכן, כן, כן הודענו שנסים. הסתובבנו בין האופניות ואמרנו שנסים. יאללה, דבק, רואים אתכם. טוב, חבר'ה, אז אמרנו שגם הצטרפו חדשים, אז אנחנו ניתן מילה אחת או שתיים לחבר את הדברים. אנחנו נמצאים בסדרת סיורים לאורך, בתוואי שעובר בנקודות עניין, הכל יחסי, נקודות עניין שאגן נחל לחיש מעניק לנו. אנחנו עשינו את הפרויקט דומה בדרום יותר בנחל שקמה, ועכשיו אנחנו בנחל לחיש, וברוך השם הגענו כבר לסיור מספר 4 בתוך הסדרה. יש נושאים מסוימים שרצים כחוט השני ואנחנו לא יכולים לחזור עליהם באופן טבעי בכל סיור מחדש, גם אם הצטרפו חדשים, כי הזמן לא מאפשר לנו לקשור יותר מדי. אומר רק כמה מילים. אמרנו זה סיור מספר 4, אז עד עכשיו התחלנו בעצם מהקו הירוק בגדול, לא מבחינת זה שהקו הירוק הוא משמעותי לעניין הטיול הזה, אלא מבחינה הזאת שהיה נוח גם מבחינה ביטחונית תיכותית להתחיל משם. אבל הנחל עצמו, האגן שלו מסתרע במורדות המערביים של הרי חברון, והוא רץ לאורך נחל החיש, הוא רץ לאורך 70 קילומטר עד אשדוד. אנחנו נלווה אותו בסדרת טיולים. אמרתי, הטיול הראשון התחיל קרוב למוצאו של הנחל, שזה אזור דורה, בערך 6-7 קילומטר מהקו הירוק פנימה, משם בערך הוא מתחיל. הסיור השני עשינו באזור מבני תקלים מערבה ללחיש, למושב לחיש, והשלישי הביא אותנו ממש עד כאן עד יער המלאכים, ממושב לחיש דרך חורבת עיראי, שעכשיו היא קפצה לחדשות בעקבות החפירות הארכיאולוגיות שנעשות שם. עמדנו על החפירות שהיינו שם וסיימנו כאן ביער המלאכים. הנקודה שאנחנו מתחילים הפעם, בנחל הכי שובר ממש למרגלותינו מעבר לגבעה, מרחק של מאות מטרים בודדות, הוא לא נחל עצום, מי שמכיר אותו מבחינת עומק האפיק, ובוודאי כשהוא נכנס לאזורים האלה השטוחים יותר של מישור החוף. אז הסיור הרביעי מוקדש לקטע מכאן, מקום שנקרא שחריה, ולמעשה כל היער שאתם רואים על סמך זה שאנשים שהיו כאן קשורים בו נקרא יער שחריה. יש שקוראים לקטע הצפוני יער המלאכים בעקבות תרומה שהגיעה מיהדות לוס אנג'לס, אנג'לס מלאכים בספרדית, ולכן זה גם יער המלאכים, אבל בגדול אנחנו בשטח שחריה. כן, הנקודה הראשונה שלנו תהיה כאן בשחריה, והיא תולמת שבעצם מכאן ומערבה, בעיקר בסיור הבא, פעם פחות כי אין לנו יותר מדי זמן לזה, הנושא של התיישבות מודרנית, התיישבות ישראלית, יהודית, בחבל אחי שהיה חבל ללא התיישבות יהודית בכלל, כשקמה המדינה, יהיה נושא שילווה אותנו, הפעם יהיה ממש על קצה המזלג. ובחרנו במקום הזה גם מבחינה זאת שהוא ממשיך את נקודה מיד לאחר נקודת הסיום, תודה, וגם בגלל שהוא משקף איזשהו מודל מיוחד של התיישבות, מודל מיוחד של התיישבות שהוא שונה מהמודל שרץ כאן בשטח. למעשה הוא חלק מההתלבטויות, כי הרי אנחנו כמדינה וכגורמים מיישבים התנסינו בתוך כדי הליכה ובצורה הטובה ביותר ליישם דברים. הכל קרה מהר בלחץ מאוד גבוה של אוכלוסייה שהגיעה, של עולים חדשים שהגיעו, צריך היה למצוא פתרונות. ולכן אני מתחיל עכשיו את הסיור בעצם כאן בשחריה, המקום נקרא שחריה כנקודת יישוב, לא רק כאזור. ראיתם כמה שרידים של בטונדות, של יסודות של מבנים, אלה היו צריפים של היישוב שהיה כאן. היישוב עצמו, כמו שאמרתי, הוא היה מודל ייחודי. שער חבל לחיש הוא חבל של מושבים,
ונקודות של כפרים קהילתיים מסוימים שמרכזים אותם, ועיר אחת, עיר מחוז אחת, שהיא צמחה ממעברת קריית גת. אבל שחריה היא שונה, כיוון שהגורם שטיפל בשחריה לא היה בעצם ליובה אליאב ואנשיו, לוי ארגוב שהחליף אותו אחר כך וכדומה, עליהם נדבר כנראה בסיור הבא, בעוד שבועיים שלושה שיש לנו את הסיור הבא. אלא כפי שהיה רגיל בשאר המקומות בארץ, הגורם המיישב היה דווקא תנועה קיבוצית. אלא שבניגוד לדברים שקרו ברוב המקומות האחרים בארץ, דווקא לכאן, ומדובר בשנת 56, לא הצליחו הגורמים המיישבים הקיבוציים האלה, וזה הקיבוץ המאוחד במקרה זה, לאתר גרעין שיאות לעלות לכאן ויתאים לאזור הזה. תמוע קצת, אולי בגלל שזה כבר 56 ויש פצרות התלהבות כבר מהתיישבות, במידה מסוימת יש התעייפות, יש לו צנע, יש קצת עייפות של היישוב היהודי הוותיק, ולכן הקיבוץ המאוחד, אחר שהוא לא מצליח להביא לפה אנשים, אבל יש לו הקצאת קרקעות כאן, הולך על מודל מיוחד שניסים אותו. בואו ניצור מערכת שיתופית של גורמים מדריכים ומלווים ומנחים שהם קיבוצניקים, כמובן מהזרם של הקיבוץ המאוחד, אבל האנשים בפועל שיעלו למקום ויחיו בו הם עולים חדשים שלא מתארגנים כגרעין קיבוצי, אלא מובאים לכאן ישר מן האונייה. וננסה ליצור מערכת של בעצם מין, איך לקרוא לזה בשפה עדינה, מעין מחנה חינוכי כזה, שבו נכשיר את העולים האלה לרעיון הקיבוצי. גם נלמד אותם מלאכות של חקלאות ומלאכות כפיים למיניהם, גם ניתן להם איזשהו פתרון לא רק תעסוקתי אלא גם פרנסתי, פרנסה, על ידי זה שנבטיח להם משכורת שוטפת כל חודש, גם נספק להם פתרונות דיור, ומתוך כל זה התקווה היא שנצליח להגיע למצב שהם יזדהו עם הרעיון הקיבוצי, או שישארו במקום כקיבוץ לכל דבר, או שיקימו גרעינים ליישובים אחרים. זה היה הרעיון כאן בדיעבד, לאחר שהרעיון הקיבוצי המקורי לא יצא לפועל. והנה באמת הגיעו העולים וישבו כאן במעברת שחריה. עמדו לרשותם כאן 5,800 דונם. כל עולה קיבל, הרעיון היה שהם גם יעשו מלאכות בסביבה, כמו למשל נטיית היער, ולכן יער שחריה הוא בעצם, וכל פריצות הדרכים וההרס שראינו, מי שהיה איתנו בחיר בית הרי ראה איך הדרך של קקל מאז חותכת בתוך העתיקות, ממש למגינת ליבם של גרפינקל וגנור שחופרים שם, כי הרס להם ממש חומה יפה, פשוט צירוף מקרים מדהים, גרוע. אז הם עסקו, החבר'ה שישבו כאן, העולים, עסקו במלאכות שכאלה כמו ייעור תמורת כסף, וגם קיבלו 2 דונם כל אחד כדי ליצור גן ירק לעצמו וכדומה. ועכשיו העניין העיקרי, העניין העיקרי היה כמובן כנראה אלה שגרו פה על ראש הגבעה, ואנחנו רואים, לא מצאנו אבישי ואני יותר מדי יסודות יפים כאלה יותר במורד ששם המעברה הייתה, אלא דווקא כאן. כאן כנראה ישבו המדריכים המלווים והמזכירות או כל גוף ארגוני אחר שהיה כאן. אני יודע על 2 בולטים שליוו את ההתיישבות הזאת, והם אנשי בית השיטה. קודם כל המתכנן האדריכלי של כל ההתיישבות הזאת הוא אדריכל מקיבוץ בית השיטה, ואולי בעקבות זאת, אולי, אין לי הוכחה לזה, 2 אנשים בולטים בבית השיטה ליוו את היישוב כאן. אחת היא אשתו של סרגי, סרגי הוא מפקד חטיבת... נגב. חטיבת הנגב. מה? שריג. נכון, האלוף נחום שריג, איש ירושלים לשעבר, ואשתו, שהיא גם היא ירושלמית לשעבר, תקווה.
אז תקווה, אשתו של, של שריג, היא זו שהייתה אחת מהמלוות העיקריות, והיא סופרת, היא איש רוח ומורה, והייתה דמות בולטת שגם כתבה סיפורים על המקום הזה ועל הקשרים עם העולים, ואם תרצו תשיגו את הספר שלה ותיהנו מסיפורי אווירה, או איך נקרא להם, על התקופה הקשה הזאת שהמדינה בהתעצבות עברה כאן. דמות בולטת אחרת היה גם הוא מורה, אבל גם איש עד יומו האחרון עבד בעבודת כפיים בקיבוץ בית השיטה, ושמו ראובן לוין. ראובן לוין, שהוא נפטר באתר של בית השיטה, תוכלו למצוא שהוא מכונה, כיוון שנפטר בשבת וכיוון שהייתה לו זיקה עמוקה ליהדות ולעבר שלו בישיבות הליטאיות, עם זאת שהוא היה איש קיבוץ מאוד ותיק משנות ה-30 אני חושב הוא בארץ, נקרא אדמור, האדמור של, של בית השיטה. ובכן, הוא הגיע למקום יחד עם תקווה והפך להיות, בגלל היחס החם שלו למסורת היהודית, ההבנה שלו בנושא, הפך להיות לא רק מורה ולא רק מלווה מקצועי, כיוון שהוא היה איש פרדס, כן, אם לא אמרתי את זה, כל חייו היה גם בפרדס בבית השיטה. עד יום מותו הוא מת בשבת, ביום ראשון חיכו לו בפרדס והוא לא הופיע בשש בבוקר כהרגלו, ואז בררו מה קרה ומצאו אותו מת במיטתו. בכל אופן, אותו ראובן לוין, שהוא נשוי, דרך אגב, אבישי, הוא נשוי לשרה מתל יוסף ששמה בלומנקרנץ, כמו השם משפחה שלך, והבת שלהם המפורסמת ביותר יושבת באשדות יעקב, ואחד מארבע אמהות שלחצו לצאת מלבנון. כרגע ברח לי השם שלה. איפה הוא? זוהר, זוהר, הפגשתי ביניהם. זוהר למעלה, למעלה, זוהר למעלה. זוהר, תזכיר לי את השם שלה. על אשדות יעקב, הבת של ראובן לוין. כן. אורנה, אורנה, היא הבת שלהם. הבן שלה נהרג בלבנון. נכון, שבנה נהרג בלבנון. בכל אופן, אז משפחה באמת בעלת השפעה גדולה על תולדות הארץ עד היום. אז ראובן לוין היה, הפך להיות האבא הרוחני של היישוב הזה כאן. מבחינה זאת שכל דבר קטן פנו אליו, והוא היה בקשרים בלתי אמצעיים מצוינים עם האוכלוסייה כאן, שבאה בעיקר בצפון אפריקה, והוא זה שצריך להחזיק את המקום בשיניים, כי האוכלוסייה עצמה לא קיבלה על עצמה את הרעיון הקיבוצי, לא הסכימה לשמוע על זה ולא הסכימה בכלל לכוון את עצמה למין הכשרה כזאת שייצא ממנה גרעין קיבוצי. העניין השיתופי לא היה לרוחם בכלל, ולכן אחרי כשנה ומשהו בעצם רובם התפזרו. עדיין הקיבוץ המאוחד ניסה בשיניים להחזיק את המקום הזה. ב-59 הלחץ של קיבוצים אחרים לקבל את נתח השטחים הגדולים האלה לעיבוד חקלאי גבר, ובעצם הרעיון שפה יהיה יישוב גבר נגמר, והקרקעות פוזרו בין שני משקים אחרים, ביניהם בית דוברין ועוד אחד. זהו, זה לגבי המקום. אנחנו נעשה סיור קטן. כן, קיבוץ קדמה, שגם היה שייך לקיבוץ המאוחד, שלא יכול מפה, מ-11 נקודות גם כן נמטש. כן, יש הרבה קיבוצים שלא כל הקיבוצים גמרו את חייהם בטוב. רובן, כמה אנשים היו? אני לא יודע להגיד, אבל מאות. לאן הם מתפזרים? בכל מיני מקומות, לא היה פתרון מסודר שלהם. הם התפזרו בערך ב-57 או משהו כזה, ואמרתי עד 59 עוד המקום התנדנד, היו קצת שירית אנשים, קצת איבדו את הקרקע, אבל בסופו של דבר זה פוזר. זהו, זו לגבי שחריה. אנחנו נעשה סיור קטן, אבישי יוביל אותנו כאן, נשאר דבר שאולי מישהו פה ייתן לנו פתרון. יש בונקר תת-קרקעי משמעותי כאן באמצע השטח, קשה לנו להבין, אנחנו לא ממש ליד הגבול, גם לא של הששת הימים, לא הקו הירוק, ולכן לא בדיוק ברור לנו למה השקיעו מאמץ בבטונדות לעשות משהו מתחת לקרקע הזה. אם מישהו יודע אולי יסביר מה זה קשור בכלל לשחריה. בכל אופן זה עניין מעניין, ולכן נראה לכם אותו, ואנחנו אחר כך נעלה על כלי הרכב וניסע מרחק קצר לגבעה שם, הנמוכה יותר בקצה היער. אנחנו נוביל דרך מעבר תת-קרקעי, מוביל מים מתחת לכביש, יש בו קצת מים, אל תדאגו, הם ממש רדודים, ויש בטון מתחת, אין שום בעיה לחצות שם, גם בדקנו את זה הבוקר,
ואנחנו נכנס סופית ונתחיל את המהלך הרגלי בגבעה ההיא שנקראת עיראק החרב. אז הגישה היא כך טוב ולה כרגע. טוב, חבר'ה, מי שמעוניין לראות את הטובים כרגע, לא שומעים. שרנו את השיר שלי. רגע, תתן. אנחנו יורדים פה למטה מתחת לאקליפטוסים האלה, יש פה איזה בונקר כמו שרובן הזכיר, נראה אותו, נעלה חזרה לגבעה ונרד צד שני למכוניות. אני רוצה, תשימו לב, עברנו קודם על יד בטונדות כאלה שהם יסודות של איזשהו צריף, אז יש פה עוד כמה, מסתכלים טוב בין הקוצים, רואים פה ושם איזה שרידי מבנים. לקראת היציאה תראו ליד הדרך ערימה של גושי בטון, זה גם כן מישהו עקר וריכז שם יסודות של מבנים מההתיישבות הזאת של שחריה, וזה בעצם כל מה שנשאר. קיבוץ זה כברוכו? אנחנו מנחשים. טוב, אנחנו יורדים פה למטה, עולים חזרה למכוניות. אנחנו בעצם כאן נפרדים מהרכב ונפגוש אותו בעזרת השם בסיום המסלול. אנחנו עצמנו מכאן נלך ברגל, ונקודת הסיום, זה לא מסלול מעגלים, למי שזה לא מובן, אנחנו נסיים מעבר לקריית גת בצומת פלוגות, ליד צומת פלוגות, בשרידי היישוב הערבי, העיירה הערבית פלוג'ה. שם נסיים ויבואו לעזור להקפיץ נהגים חזרה אל כלי הרכב. שימו לב שהיציאה, אני אומר את זה כבר עכשיו, כי בטח בסיום נהיה לחוצים ולא נספיק לדבר על מנהלות. אתם חוזרים בדרך האפר, מי שרוצה לפלוט מערבה יחזור דרך מעביר המים, מי שרוצה לעלות לכביש 6 מיד אחרי בערך 200 מטר יש פנייה שמאלה טובה ויעלה בזהירות על כביש 35 ימינה. שוב, מערבה, יש שם אי תנועה, אי אפשר לפנות מערבה, אי אפשר לפנות לכיוון צומת פלוגות או קריית גת, אפשר לפנות רק לכיוון כביש 6 או בית גוברין, רק מזרחה. בסדר? בזה סגרנו את המנהלה. עצרתי פה, למרות שהתוכנית שלי בעיקר היא לעמוד בצד השני של הגבעה, רק כדי שלא תפספסו את המראה, לא כך יפה, אבל בכל אופן הוא חשוב, כיוון שהוא קשור בשם של הגבעה הזאת. הגבעה הזאת היא גבעה לא יותר מדי מיוחדת, וגם האמת היא שידי קשה לאתר אותה, מבחינה זאת שהיא לא מסומנת ברוב המפות, ולצערי שכחתי שאולי אני צריך להיעזר יותר בזוהר, שהוא באמת בעל אוסף מפות נהדרות ומתלווה אלינו כאן בטיול, אבל אנחנו מצאנו את המקום והכל בסדר בסופו של דבר. עכשיו, למה המקום הזו, הגבעה הקטנה הזאת, קרויה עיראק אל-חרב, עיראק החרבה? כל מקום שמצוין עיראק, או יש שאומרים עראק, כי ב-PF כתוב עראק עם A, אבל לרוב זה נקרא עיראק, כל מקום כזה חפשו מחשוף סלע, חפשו איזה מצוק עם מחשוף סלע, במקרה שלנו הוא מלאכותי, ככה בעיראק סוידן. אז עיראק שם היא לא בגלל המשטרה אלא בגלל הכפר, ומי שהיה בסיור שלנו מסביב לנגבה, ירדנו לתוך המחצבה וראיתם מחצבה די גדולה שם, אם אני מזכיר, ביער קוממיות. כאן אתם רואים שוב חלק ממחצבה, היא מתמשכת ויש עוד קטעים שלה מסביב לגבעה הזאת, ולכן המקום זכה לשם עיראק וחרבה, מכיוון שהיישוב ערבי שכאן בעצם כנראה כבר לא התקיים ב-48. בכל אופן, ב-PF לא רואים פה נקודת יישוב, כך שאפילו במאה ה-19 כבר לא יושבים כאן. אז מה זה עיראק? עיראק זה מחשוף סלע או מחצבה, משהו, קיר תלול, סוג של מצוק. אז לכן עצרתי פה, ועכשיו ברשותכם נטפס קצת במעלה כדי לראות, לצפות מזרחה, ושם אנחנו נדבר קצת על המקום. רגע. אני גדלתי יחד כאן, ראיתי אותה מעולה את זה נקלה. אז אולי לא כגיבה, אבל המקום קיים. המקום קיים, אבל זה לא על הגיבה, זה מתחת לגיבה. לא, מתחת לגיבה. גת, רוצה לחדד פה משהו. קיבלתם רושם, חבר'ה, בדרך כלל נהוג שאנחנו מובילים, ואנחנו לא נגמור עד שלא נגמור. זה פעמיים. אנחנו לא רגילים לתופעה הזאת, שכל הזמן מובילים אותנו.
בכל אופן, דוד מקריית גת רוצה להוסיף נקודה אחת ממה שנקרא ידע אישי, כמו במחפשים את המטמון של פעם ברדיו, והוא שלמעשה עיר הכרחרב זה באמת המקום הזה, אבל הוא לא היה נראה בצורה הזאת שכרגע אתם רואים של גבעה. קצת תמוה, כי העצים הם, אני יודע, נראים לי בני 20 שנה בערך. בכל אופן, מה שאומר דוד, ואני לא חולק עליו, הוא בן המקום, שהוא ראה לאורך זמן כיצד בפריצת הדרך של כביש 6, הרי הם חצבו כאן ליד מחלף קריית גת, מחלף גת, מעין קניון כזה, בתוך הגבעות הקרטון, ואת החומר כולו הם הביאו לכאן. נראה לי קצת עצום מה שיש כאן, גבעה גדולה. בכל אופן הוא אומר שאלה, זה נקודת פינוי שריגזו בה את חומר החציבה מתוואי כביש 6, ולכן נוצרה גבעה. אבל זה לא חולק על זה שאחד, יש פה מחצבה היסטורית ועל שמה המקום, ושאנחנו אכן במקום הנכון, וגם הקרן הקיימת מציינת את זה באחד השלטים שמצאנו פה, שלא טעינו בניבות, ובאמת זה המקום, עיר הכרחרב. ולמה זה כל כך חשוב להזכיר עיר הכרחרב בעשרות פעמים, נשמע שנעלה למעלה. חברים, על הכפתור הזה שכתוב און. זהו. לא? שומעים? כן. טוב, חברים, התכנסנו בפאתי הגבעה הזאת, גבעה מלאכותית כמו שאנחנו שומעים. אני חייב לכם עוד חוב אחד קטן, אני חושב ששומעים חלש, אתם שומעים טוב? מאה אחוז. אז שמו לי פלייבק כזה. מוניטור לידי. אני ארגיש אומן לכל דבר. אתה אומן. טוב, יש איתנו, זה זוהר שהזכרתי אותו כמה פעמים, זוהר בדשא. זה זוהר. אבי אוספי המפות המנדטוריות והיישוביות של הארץ. החלטת לקלקל את היום. אבל אתם מכירים אותו מהסיור הקודם שהיה לא מזמן. זוהר כבר חבר רציני בעמיתים. בכל אופן, זוהר בדרך הזכיר לי משהו שהיה קשה לאסוף חומר על שחרי, אבל זוהר הוא חוקר של נקודות יישוב, אז הוא אומר שדווקא אצלו היה יותר חומר. נקודות שנשאלו. בעיקר, כן. נקודות שננטשו. בכל אופן, מתוך הדברים שהוא הזכיר, אני רוצה רק כדי להשלמת התמונה, כיוון שזה מקום נידח כזה ושהוא חצי על מפת ההיסטוריה שלנו או לא, וזה באמיתים, אנחנו דווקא הולכים על הדברים היחסית שוליים האלה כדי לתת להם את המקום הראוי. אז אני רוצה להעיר שתי הערות. אחד, עניין השם. שחריה הוא שם שניתן למקום על רקע זה שהיה גרעין קיבוצי כבר משנות ה-20 המאוחרות שפעל באזור וילנה, בליטה, והוא פעל שנים ארוכות שם והתפרנס מפרנסות שקשורות באכסניות, סמינרים, פעולות חינוכיות וכדומה, שגיבש יהודים מהאזור של ליטה ורוסיה הלבנה, גרעין די גדול, לאורך הרבה שנים, שממנו בסופו של דבר בשנות ה-30 עלו קבוצה גדולה של אנשים לארץ שעברו הכשרות בצפון, וברובם הצטרפו בסופו של דבר לגבעת חיים ולחולדה, כי הייתה להם איזושהי הזדהות רעיונית עם גורדוניה, עם תנועת גורדוניה, וחולדה היא הם הקיבוצים של גורדוניה. זה אולי, עכשיו, על מצד שני, הגורם המיישב כאן היה הקיבוץ המאוחד. זה לא בדיוק גורדוניה, כי גורדוניה היא ממנה, או לידה, צמחנו בעצם בסביבה של מפאי. בעוד אשר הקיבוץ המאוחד הוא בא מהסביבה הטבעית של אחדות העבודה. שהייתה אפילו תקופה מסוימת יחד עם מפ"ם. זאת אומרת, הרבה יותר שמאלה. אני לא עשיתי סלט, אמרתי שהם היו יחד אחדות עבודה תקופה עם מפ"ם, מה שנכון, ומפ"ם פרשה מהם, זה מה שאמרתי, זאת אמת היסטורית. טוב, אחדות העבודה פרשה, הבנתי. היו ביחד על רקע סוציאליסטי והם היו חלוקים לחלוטין בכל הצד הלאומי. בכל אופן, גם ברעיון הקיבוץ הם לא היו בדיוק בראש אחד. בכל אופן, לזכרה של הפעולה הקיבוצית הגדולה הזאת כבר בגולה, שהיא לא הייתה רק הכשרה, אלא הייתה באמת קיבוץ חי ונושם שם בגולה, הוחלט להעניק את השם כאן מחדש. זה הערה אחת. הערה שנייה הייתה, זוהר? אני חושב שזאב וילנאי
נסע, זה וילנאי נסע ביישובים להדביק את השם עם לכל יישוב. אז ככה יש את נירם ומרחב עם, כל מיני יישובים שיש את המילה עם. שמר עם שהיה אמורה להיות משמר העמק, אבל לא קיבלו את הגישה שלו, זה משמר העמק, זה השמר עם. וכאן הוא התעקש שהיישוב הזה יקרא נדב עם, אבל לא קיבלו את הגישה שלו, והשאירו את זה לשחרר. ולפני נדב עם זה היה לכי 13, כלומר לכישים קמו עם מספרים, לפני שקבעו את השמות, שחר, זוהר, כל היישובים של לכיש. אז היה שואל לכיש אחד, לכיש שתיים, וזה לכיש שלוש. תודה זוהר ללא מזל. אבל השם באמת התיישב גם עם התפיסה של שמות היישובים. אליאב, אמרנו שאת הנושא התיישבתי נייחד דברים במפגש הבא, לא במפגש הזה, אבל רק להמשיך את הרעיון של שחר שחריה, אתם כבר שומעים שיש קשר, כי היישובים, רוב היישובים שקמו באזור לכיש, ממערב לקריית גת, נושאים שמות שהם בעלי זיקה למשמעות של אור, כמו נהורה, שחר, זוהר, נוגה, נכון, נוגה, עוצם, אני לא יודע בדיוק איך, אבל נניח. בכל אופן, זיקה חזקה מאוד לענייני אור, ושחריה קשור לשחר, ולכן זה התיישב יפה בעניין הזה. ואסיים את עניין ההתיישבות בזה שאותו מודל שהלך כאן, שאמרתי שבו למעשה, אמרתי שזו הייתה מעברה, אבל מלכתחילה, אם זה לא היה קיבוץ, התכוונו לקרוא לזה חווה, או קראו לזה חווה, זו הייתה מין חוות הכשרה חברתית, כלכלית, יישובית, והרעיון הזה מצא חן בעיני אלה שפעלו על מודל ההתיישבותי הראוי לנגב המערבי. גם פה זוהר גובר עליי יותר מאשר בנקודות, אבל אני אסתכן ואומר רק שמה שאני יודע זה שניסו להקים מין רעיונות כאלה של יישובים של עולים, לא במסגרת של מושב שיש לו איזה סוג של ערבות הדדית, למרות שזה לא מושב שיתופי, וליצור סוג של חוות על כאלה שיש נכסים פרטיים בתוכם, אבל יש להם גם מסגרת שיתופית ויש להם גם פרנסה יהודית ומובטחת לפרק זמן מסוים, ולא בעבודות חק, אלא בעבודות חקלאות אמיתיות כדי למצוא מה מתאים לגדל באזור, וניסו את זה על הנגב המערבי. מי שהכשיל את הרעיון הזה והוא לא תפס חזק בארץ, בסוף זה אותם, מה שאנחנו קוראים להם גורמים מיישבים, הם בעצם גורמים תנועתיים, ויונה כבר בא להעיר לי, תזכור את העניין הזה, גורמים מיישבים כמו הקיבוץ המאוחד, הם בעלי זיקות מפלגתיות כאלה ואחרות, והם מורכזים לאזור מרכז הארץ, כך או אחרת, והם היו מאבדים את השליטה על היישובים שהייתה להם בצורה הזאת שהם היו יותר שיתופיים. ככל שהם פחות שיתופיים, כן, פחות הייתה זיקה לגורמים המיישבים, המפלגתיים למיניהם, ולכן הייתה התנגדות קשה מאוד מצד כל אותם ארגונים, וכמו שאתם יודעים, בטח בישראל של שנות ה-50, הכוח היה אצלם, ולא אצל באנשי השטח. בסופו של דבר, הדבר הזה לא התארגן, את הרעיון הזה, לא, אני יודע מאותה סדרה של חנינה פורת בניוזוואן. טוב, ועכשיו לעצם העניין. מה לא טוב? למה? טוב, שזה לא, ברגע שזה ארגוני, ראינו איך נפלו בקפיצת דרך קדימה של עשרות שנים, הנפילה בשנות ה-80 של המושבים בנגב המערבי במיוחד, זה ארגוני הקניות, זה העניין הזה של לעבוד, כל מה שהיה מאורגן יחד היה תלוי בתנועת המושבים עצמה, בהקצאות של אשראים, בבנק החקלאות שקם, זה מערך שלם שיצר תלויות. גם הזר, אין למר שזה רק היה שלילי, שיווק משותף, כל מיני תרגוניות אזוריות מול תנובה וכדומה, כל הדברים לייצרו תלויות, אבל יצרו גם כסות למסלקות כספים שלא ידעו בדיוק לאיפה כספים נעלמים בחשבונאות כפולה כזאת או אחרת, מה שקרה גם לקור, ובסוף המודל הזה קרס. עכשיו, ברגע שזה לא היה, אז לא היה צורך בכל אותם גופים מיישבים כמעט. אבל בוא נהיה קצרים, כי אנחנו... הקיבוץ המאוחד התמודד עם בעיה של עבודה שכירה, כי באידיאולוגיה אסור היה לעשות לעבודה שכירה, ואז הוקמה חברה שנקראת חברת ייצור ופיתוח, והחברה הזאת הקימה, כמו שאמר ראובן, 11 חוות בארץ, חלקם בנגב המערבי, כמו שאתם, מי שיודע, ליד נתיבות, חוות ישראל, ישראם, גם כן עם זה וילנאי, אז הקימה 11 חוות, שזה היה בעצם כאילו להביא עולים, לתת תעסוקה שכירה, אבל זה כאילו לא בקיבוץ. אבל זה כן היה בקיבוצים, כי זה היה בחוות של הקיבוץ המאוחד. והמודל הזה קרס,
וליד המודל הזה היה במקביל גם את חוות הזרע, חוות הזרע, היו חוות הזרע, שאחת מהן נמצאת כאן, חוות מבחור, ואחת חוות יבור. חוות זרע. ומי שאל בחוות הזרע? אני לא יודע. בסופו של דבר זה עבר להיות גוף פרטי. זה גוף פרטי. אבל לא מלכתחילה. מלכתחילה זה לא הייתה חווה פרטית. התנועה התיישבותית. 40 שנה לפחות. 40 שנה זה מעט. אנחנו מדינה של 70. אנחנו מדברים על אז. זה התחיל כמשהו ציבורי וזה הפך לידיים. זה חשוב לכם. דווקא השבוע היה לי פגישה עם מנכ"ל חברת הזרע. זה כבר אין הזרע. זה כבר ג'נטק. יש חברת הזרע. עוד יש? יש. אם חשוב לכם אני אברר את המבנה הבא. אתה מחבש. אבל הם נמכרו לצרפתים והצרפתים ביצעו, יאללה אנחנו נרוץ. עכשיו העניין שחוזרים לענייננו, עד כאן היו השלמות חשובות, בטח למי שמחפש עניין גבוה כמו זוהר ודומיו. לעניין הגבעה עצמה, אני לא, כיוון שעבר הרבה זמן, אני אקצר ככל שאפשר, לא אכניס אתכם לרקע הכללי, חלק גדול ניתן כבר בציורים הקודמים, בטח בציור מספר 3 שדיברנו על הטריז המזרחי. הנושא העיקרי שלווה אותנו מרבית הסיור הוא הנושא הביטחוני, הוא הנושא של מלחמת השחרור, כיוון שאנחנו נמצאים באזור מובהק, הכביש שאנחנו עברנו מתחתיו ונסענו חלקו, חלק קטן עליו, או מי שיותר שבא מקריית גת, הוא כביש בעל משמעות היסטורית גדולה, ולכן אנחנו בעצם השטח קורא לנו להתעמק בנושא הזה, וזה מה שיקרה כאן רוב הטיול הזה. וכבר מכאן אנחנו מתחילים את העניין הזה. אנחנו נמצאים בעצם בשוליים המזרחיים, בהתחלה היו טיפה יותר מזרחה לנו, של מה שיקרה ונקרא כיס פלוג'ה. אוקיי? לפני שאני אכנס לעניין של כיס פלוג'ה, אני שהוא תוצאה של מבצע יואב, שהוא מבצע יחסית מאוחר במלחמת השחרור, שהתרחש באוקטובר 48, ממש כבר לקראת השוליים של המלחמה, אבל שוליים מובהקים מאוד, שהיה להם השפעה מאוד גדולה על כל גורל דרום הארץ והקשר שלו למדינת ישראל. ובכן אני אומר, בתקופה שלפניו, האזור הזה, החשיבות שלו, אנחנו בעצם במרכז הארץ, בתפיסה שלנו תל אביב היא המרכז, אבל מבחינת מפה ובטח מבחינת גוש הקרקעות, אם הנגב אמור להיות יהודי לפי תוכנית החלוקה ומה שהוחלט ב-29 בנובמבר באום, כי אז אנחנו אפילו לא בנקודת הכובד האמיתית של גודל הטריטוריה היהודית, אלא מדרום לנו. ולכן הנקודה כאן היא, האזור הזה הוא אזור שצריך לדון בו וצריך להבין בעומק, לאור התפיסה הזאת של שליטה על שטחים גדולים, בפרספקטיבה הזאת להבין את מיקומו בשיקולים של בן גוריון וכתוצאה מזה גם של המטכ"ל. את הרקע הרציני לזה נתתי בשולי גבעת ערעי, ואני לא רוצה לחזור על זה, אז אני מפנה לשם, וזה גם מוסרט נדמה לי, אז או שתחפשו את זה בספרים אצל בני מוריס ואחרים, בספר 1948 יש שם רקע קצר מאוד ומאוד מלוטש ומאוד טוב לעניין הזה, שמלמד גם את עניין הפוליטיקה וההחלטות הפנימיות בממשלה בין להפנות מאמץ צבאי גדול לכיוון ירושלים. אנחנו מדברים בתקופה של לאחר עשרת הימים, כשאנחנו נכנסים כבר להפוגה השנייה מול הכוחות הפולשים, מול המצרים בעיקר, ובן גוריון מכריע ללכת על הנגב, ומתוך המלצות שהוא הבין אותם שאכן צהל לא מסוגל להרים שתי מטלות כבדות כאלה בבת אחת, אבל בגדול הוא הולך לנגב, מה גם שהמערכה על ירושלים פחות או יותר מוכרעת כבר בתקופה הזאת, מבחינה אסטרטגית גדולה, במפה הגדולה כבר יש, נראה שיפרצו את דרך בורמה, כבר יש אינפורמציה על זה וכדומה, ולכן במהלך אוגוסט, ככל שהפריצה שם מסתיימת והמצור על ירושלים פחות או יותר מוסר, הדגש עובר יותר ויותר לאזור הזה. אמרתי העניין הכביש, עניין הכביש הזה עולה לחשיבותו מיד עם הפלישה המצרית, כיוון שהמצרים מבטקים את הארץ בחלק הדרומי שלה כשהם נעים בשני צירי אורך מרכזיים וביניהם חיבור. הציר אחד לאורך שפת הים, שהם באים מכיוון רצועת עזה ורצים עד גשר עד אלון באשדוד, הציר השני מגיע ממרכז הנגב
ועולה במורדות הרי חברון הדרומיים לכיוון רמת רחל ובית שמש. עכשיו, כדי ששני הצירים האלה לא יופרדו ואפשר יהיה להזיז לוגיסטיקה והספקה בקלות, שהמקור הוא כמובן מהרכבת ומאזורי האוכלוסייה המובהקים והדרכים הטובות שנמצאות לחוף הים, דרך הרוחב היא דרך אסטרטגית חשובה ביותר, והמצרים משתלטים עליה זמן קצר לאחר שהם מגיעים מיד למחרת הכרזת העצמאות בחודש מאי 48, משתלטים עליה ועל תוואים שולטים או מבנים שולטים וחשובים כמו משטרות, ונעזרים כמובן באחים המוסלמים שעשו את זה בשלב הראשון. התוצאה היא שיש לנו בעצם נגב נצור, מכיוון שהכביש הזה הוא כביש רוחב, אז מה שמדרום לכביש הזה לא נגיש. אני לא רוצה להיכנס, אמרתי יותר מדי לרקע, אז אני קופץ קדימה. במהלך עשרת הימים, עשרת ימי הקרבות שיש לנו בין ההפוגות, בין הראשונה לשנייה, צה"ל מצליח לייצב את עצמו, בעיקר עם חטיבת גבעתי, בגוש שממש פה מצפון לנו. זאת אומרת, כל אזור כפר מנחם שהיה קיים, לא נפל במלחמה, אבל מסביבו הוא טבל בגושי התיישבות ערבית ניכרת, משמעותית מאוד, של עשרות אלפי ערבים. צה"ל מצליח עם גבעתי, בעיקר גדוד 51, להשתלט על האזור. ומגיע למצב שכפר מנחם עם הדרכים אליה מקושרת למעשה לעוד שני קיבוצים שהיו כמעט קיבוצי בדד, שהם יותר קרובים אלינו, ממש כמה קילומטרים מצפון לנו כאן. האחד מעבר לחווה הזאת שאתם רואים שם על האופק, עוד איזה קיבוץ האחד גלאון, עוד איזה 4 קילומטר מצפון, והשני כאן אנחנו נראה אותו כשנהיה על תלרנים ממש מתחת לנו, וזה קיבוץ גת, וגם הם קיבוצים קדומניים, שכל עוד כפר מנחם לא, והסביבתו לא בשליטה מובהקת שלנו, נשענו על דרכים של מוליכות מנגבה ואל נגבה, כאשר הן נחלשות על ידי פלוג'ה בעיקר, ועוד כפרים ערביים, ג'וסר וכדומה, ולכן היה פה קושי גדול מאוד להסתמך עליהם כעל נקודות זינוק. ברגע שצה"ל שיפר את המצב הטריטוריאלי כאן וזחל פנימה והצליח להשתלט על משהו כמו 10 או 15 כפרים ערביים מסביב לכפר מנחם, הגישה לגלון הפכה הרבה יותר נוחה מצד צפון, מצד אזור באר טוביה קסטינה ומצד מסמיע, ולכן כל המאמצים שאנחנו נדבר עליהם עכשיו התחילו להגיע פתאום מהכיוון הזה. עד אז עיקר הפעילות הייתה באזור באר טוביה ומערבה ודרומה, זה עיקר, וכל החשיבה לפריצה לנגב התרכזה בנושאים הזה. ברגע שהיה לנו את המקפצה הזאת, היה יותר ויותר ברור שאולי דווקא כדאי להתרחק ממרכזי הכוח המצריים וללכת יותר לשוליים שלהם ולהתחיל להפנות מאמצים להפקעת הדרך לנגב דווקא לכאן, וזה מטרת השיחה שלנו כאן. עכשיו הגעתי אליה, והיא המקום הזה שאנחנו נמצאים עליו, ערק החר, היה בעצם משלט מצרי. אמרנו שלא היה פה כפר, ברוב הזמן הוא לא היה מאויש על ידי המצרים, תכף אומר מתי הוא הגיע למצב של בעל חשיבות צבאית יותר גדולה, אבל על הנקודות הגבוהות יותר, כיוון שזה הגבעה לא הייתה כמו שאתם שומעים, אז באופן טבעי המשלט המצרי ישב פה על 180, גבעה 180. ומהצד השני בחירבת הראי הצפונית והדרומית יש שתי חירבות, ישבו מצרים. בחירבת אל אמיר מהצד השני של כביש 6, שכמובן לא היה אז, והיה פה רצף טריטוריאלי טופוגרפי אל הגבעות האלה, אז ישבו שם כוחות קדומניים מזרחיים מצרים, ישבו גם בבית גוברין, אבל מבחינתנו באזור הזה זה היה האזור הקדומני שלהם. אנחנו עוד לא הגענו למבצע יואב, אנחנו עוד לא מתגוששים איתם, אבל אמרתי ברגע שיש לנו פה רצף יישובים שאפשר, אז אפשר לנצל כבר את גלאון, שהיא ממש דרומית, כנקודת זינוק להתחיל להעביר אספקה לנגב. הנגב נצור, יושבים בו 26 יישובים נצורים תלויים באספקת מזון שצה"ל מצליח להבריח מתחת לאף של המצרים באיזה ודיון בנגבה, בקנה מידה קטן מאוד באותו שלב. אני מדבר עדיין על יולי-אוגוסט 48, לפני שהמטוסים מצטרפים למאמץ, ולכן זה קשה. יש גם קושי עצום של חילופי כוחות, חטיבת הנגב נצורה שם, היא כתושה לגמרי,
אי אפשר לשלוח אנשים לחופשה, המשפחות שלהם בצפון, המצב מאוד קשה, מדי פעם הם גם הם עוברים עם ג'יפים ככה בלילה מתחת ל-113, גבעת ארנון שליד נגבה ובוודיון שם עוקפים לכיוון קרקבה והם נעלמים בנגב, אבל זה שוב לא יכול להיות משהו משמעותי ומשהו גדול. ולכן העניין הזה של לפרוץ הנגב ולהביא הספקה, כן, ועוד נקודה חשובה שאני חייב לציין זה כשאנחנו עכשיו מגיעים לתקופה של שביתת הנשק, לא שביתת הנשק, ההפוגה השנייה שבאוגוסט, והמצרים מפרים אותה בריש גלי בכך שבניגוד למה שנאמר במה שהאום השיג בין הצדדים לעניין ההפוגה, לא מאפשרים לשיירות הספקה להגיע ליישובים בנגב. לא תנועה צבאית, לא תנועה אזרחית. הניתוק ממשיך, הנגב ממשיך להיות נצור. לכן תוסיפו את העובדה שאמרתי שאנחנו יכולים לגשת עכשיו בקלות עם מסעיות לגת גלון, בעיקר לגלון, גת ידיים קרובה מדי למצרים, אבל גלון קצת יותר מרוחקת, מזרחה, נמצאת פה מעבר לגבעה, כי אז עולים הרעיונות, בואו ננצל את העמק הזה, שאנחנו רואים שלאחר מכן יעבירו בו את כביש 6, ששמו מופיע במפת PF, כרגע נדמה לי שזה מרג' בורג' אל בורג' או אל בורג' פה, כל המרג' הזה, כל העמק היפה עם הקרמים פה מתחתנו, בשוליים המזרחיים שלו הוא פחות בוצעי, אנחנו מדברים על לקראת עדיין קיץ, אבל בכל אופן יש חשש מהתוואי, מכיוון שמתכוונים להעביר מסעיות עם ציוד כבד ועם הספקה, עם טונות של ציוד עליהם ואוכל, ולכן עבירות הדרכים היא חשובה. ואז התוצאה היא שסיפור שגם הוא נדחק לשוליים, אבל מופיע בספר גבעתי, מי שיחפש ימצא אותו, כולל מפות, וככה אימתנו שזו עיראק אל-חרב, מסרטוטים שישנם בספר של אילון? איילון או אילון? סגן אלוף איילון, שכתב את הספר על תולדות מלחמת השחרור בזווית חטיבת גבעתי, שהיא החטיבה האזורית כאן. ובכן, האזור הזה עולה לגדולה. אז אנחנו מיד נקפוץ לסיפור ובזה נזוז מפה. השלב הראשון הוא שמביאים את הסיירים המובהקים ביותר של גבעתי, שהם שועלי שמשון, שנוצרו בדיוק בתקופה ההיא. הם מתאגדים כסיירת על ג'יפים לאחר הקרב על גבעה 105 בשולי נגבה. מביאים אותם פה, כולל אורי אבנרי, הוא כותב על זה קטע שלם, על הסיור ששולחים אותם בלילה לגשש ולראות מה לעשות עם הדרכים, איזה דרך לבחור. כמובן באופן עקרוני רוצים לקצר, אמרתי שיש נוכחות מצרית מסוימת על הגבעות, לפחות המודיעין סבור כך, המודיעין שלנו, ולכן מחפשים דרך פה בין הגבעות, ולאחר מכן רעיון הוא לפנות מערבה מיד מדרום התחיזה המצרית לאורך הכביש הייתה לא רחבה, למרות שהם באו מדרום הם נאחזו בכביש בשוליים צרים מאוד, לא היה להם עומק אסטרטגי צבאי משמעותי, אז אם היית עוקף אותם 2 קילומטר דרומה התרחקת מכוח האש שלהם, ולכן הרעיון היה להפקיע דרך כאן ממש בשוליים המערביים של חירבת הראי ליד פורות, שזה הגבעה אחת מעבר לכביש 6 מעל חירבת הראי וליד חירבת אמיר, ושם לעלות על דרך אפר שפונה מערבה, ובסביבות 3-4 קילומטר מגיעים כבר לשטח שחטיבת הנגב שלטה בו, שזה השוליים הצפוניים המרוחקים של רוחמה, של קיבוץ רוחמה. טיילנו שם במסלולי נחל שקמה מצפון לחירבת מאחז, לנקודה שם קראו חירבת אבו רזלה, ושם היו כבר אנשי סרגי, קראו לכל החטיבה סרגי, זה היה מקובל באותה תקופה, ואורי אבנרי מתאר את הדרך הזאת שהם מגששים כאן והם רוצים לעלות על איזשהו נייר פרגמנט את המסלול. דרך אגב, הם פוגשים כאן ממש כקילומטר מדרום לנו אזור מיקוש, זאת אומרת המצרים קראו גם את השטח ותפרוס את הכוחות של צה"ל והבינו שזה נקודה שצה"ל יכול לנצל, ולכן פרסו כאן ביציאה מהעמק הזה חגורת מיקוש שצה"ל לא ידע עליה. כשהסיירים הגיעו, אחד הכלים באמת עלה על מוקש, אבל הם השאירו אותו והם הצליחו לפרוץ ולפגוש את אנשי סרגי באבו רזלה. זה קרה כבר באור אחרון,
סליחה, אור ראשון, באור ראשון עם שחר, ואז היה להם לבטים. הם הצליחו לעבור בשקט עם כל הפיצוץ וכל זה, לא היה ירי של המצרים, להוציא איזשהו ירי קטן של בדואים שגרו פה על הגבעה, שירו עליהם, והם השתיקו אותם במכת אש, ובזה זה נגמר. המצרים לא הזדעקו למקום. אנחנו מדברים על סוף יולי 48, ואז הוא אומר, היה דיון, האם אנחנו הולכים לוותר על חופשה בתל אביב, דהיינו להישאר עם סרגי, כי אנחנו מפחדים לחזור, ולך תדע, המצרים כבר בינתיים יתארגנו ויחזורו, אנחנו מיד מסתובבים עם הג'יפים, וחוזרים מיד את הדרך שעברנו ליד הבדואים פה, דרך המיקוש, חזרה. אורי אבנרי הצביע בעד, חופשה מעל הכל, אחרים דיברו בעד, ואכן הכוחות הסתובבו, הספיקו להגיע לגלעון, כבר בערך בסביבות 8 בבוקר, אבל עשו את הדרך בשלום. רוסיה בקונה מוגרמי. וקיבלו את החופשה שלהם, אבל תוך שבועיים צה"ל מנצל את האינפורמציה הזאת ומחליט ללכת על מבצע שנקרא דרך לנגב. מבצע מוגבל, לא מוכר כל כך, שבו יעבירו כ-30 מסעיות אספקה בציר הזה. שוב שולחים סיירים לראות אם משהו השתנה, וגם חבלנים, 10 חבלנים יוצאים בלילה. החבלנים, בינתיים המצרים קלטו שאכן הנקודה הזאת היא בעלת חשיבות, והם פורסים כוחות על 180, על 220.4, אלה מידות בריטיות במטרים, אבל מתורגמות מפיטים, ולכן יש את השברים האלה. זה היה מקובל אז בתקופה הזאת כך לציין נקודות גובה. זוכרים גם בחוליקת? זוכר? 180 לא זוכר מה? 184.5, משהו כזה. 138, צודקים, 180. כן, ההערה הזאת, רק פיתחו סוגריים, אני קפצתי על קטע גיאוגרפי חשוב. אנחנו ירדנו, בטיול הקודם סיימנו את השפלה. הגבעה שכאן של שחרי המערב של היער היא הגבעה המערבית ביותר, וגם הקטע פה של 180 הוא עוד איכשהו השוליים המערביים ביותר של השפלה הנמוכה. אבל אנחנו נכנסנו פה כבר למישור החוף, ומכאן עד הים אנחנו במישור החוף. אוקיי, סגור סוגריים, נחזור לעניין. אז המצרים מקדמים קצת כוחות לפה, ולמעשה על 180 הם פורסים פלוגה עם מקבים, עם מקלעים בינוניים, שזה כוח אש משמעותי, ושיוצאים לסיורים מכינים כאן, הסיפורים מסתבכים. למרות זאת, צה"ל, אני קופץ, אני לא נכנס לכל הפרטים, עם נהר הפרגמנט הזה, שציירו על שרטוט של מפה, שבו רשמו כל מיני דברים מצחיקים, כמו לספור בצעדים 10 צעדים, שמנו רוג'ו מימין, ולאחר מכן שמו איזה סרט לבן, יש לפנות ימינה, בשום אופן לא להמשיך ישר, לפנות ימינה כדי להגיע לאבו רזאלה. זהו, וזה פלוס מצפן, עם זה נפטו, אלא כך הובילו הסיירים בראש. אמרתי שבאחד בסיורים המכינים שלחו חבלנים, אז למה המיקוש נשאר? כי החבלנים תחת מכת האש החליטו שזה מסובך מדי בשבילם, זה לא עבודה בשבילם, ומפקד הכוח מצא של שולי שמשון, מצא אותם מתחבאים מאחורי סלע פה במורדות הגבעה, וכבר השחר עמד לעלות, אז הם לא בעצם פינו את הדבר הזה. ועכשיו נגיע לפעולה עצמה, לדרך לנגב. מפקד הפעולה הזאת הוא הסמגד, שזה אתה חזר מאירופה, אדם שהזכרנו אותו בהדרכה בנען, שהיה טייס, והיה אחד מקורסי הטייס הראשונים, בשבת השחורה בנען היה פעיל מדי מול הבריטים, בפעילות פיזית קשה מולם, וגמר עם כדור בתחת. אתם זוכרים מזה? כן. הזכרנו אותו גם בטיול בנחשון. גם בטיול בנחשון, אמרנו שהחבר'ה הצעירים של נחשון גנבו לו אקדח. והוא היחיד בבית אלפא שהבין שהם פלחנים, שהם גונבים ציוד, כדי שהם יעלו על הקרקע יהיה להם ציוד, כי הם לא קיבלו כלום הצעירים בני ה-18 האלה. מישהו זוכר את כל החיבורים האלה? זה שפרץ לימים בשנות סוף ה-70, תחילת ה-80, או אפילו סוף ה-70 מובהק, זה דרך זיווה לסנטה, סנטה קטרין גברוש, נכון, אלוף משנה ימים, אלוף משנה בצה"ל. הוא עזב את הטייס מיד ובעצם קידם את עצמו לתפקידים יותר הנדסיים, מכניים, והיה בכוחות המסייעים, נשלח גם להביא מאירופה, להביא לארץ. זה אותו גברוש של חטיבת 9? כן, זה גברוש רפופו. של חטיבת 9. הגיעו שואלים. הגיעו? הנה הם, כן, זה הסיירים שלנו. שימון, חברו אלינו. צוות 08.
טוב, אז אותו גברוש התמנה לסמגד בתור גישוש, פעם בשנה שהוא מפקד בהרבה היסוסים, מפקד על כוחות חיר בתפקיד לוחמני, הוא כאן. והוא באמת בקרב שמתפתח, אז זה הקרב המינורי, יודע, בכל פן יש לנו כמה הרוגים פה ממש לידינו, ליד המיקוש, הוא מתגלה כמפקד מעולה. והשיירה מתארגנת לכאן, הפעם צה"ל מתייחס לזה ממש. ראובן, מי שהוא השאיר שם את התיק שלו באנדרטה? טוב, בכל אופן, כן, מה אמרנו? אמרנו שצה"ל מתייחס לזה בקבוצת פקודות מאוד רצינית מצד החטיבה עצמה, גבעתי, גדוד 52 לוקח על עצמו את האחריות לדבר הזה, מהצד הדרומי חטיבת יפתח, חטיבת יפתח, תאבטח על הגבעות וסרגי בקצה, ומביאים הם צדיקים, פעולה מאוד מעניינת לאורך כל הנתיב מגלעון ועד כאן, עד הכביש, פזורים כבודדים בשטח. אין כבר שליטה ערבית ממש בקטע הזה שהוא מרוחק מהכביש, עומדים עם צדיקים עם פנסים ומכוונים את ה-30 מסעיות שיורדות בנתיב הזה. הבעיות מתחילות כאן, מרגע שהן עוברות את הכביש הם מגיעים בעצם לנקודה שבה המצרים שולטים, כמו שאמרתי, הפס שלהם לרוחב היה צר, אבל פה היינו כבר בעיצומו, והמצרים מרימים רקטות, הכוח הקדומני שגברוש מוליך אותו נתקע בתוך שדה המוקשים, מסעית אחת עולה על מוקש, לוחם שלנו ישב על הכנף, הוא נהרג, מתחילה מהומה. לא סיפרתי לכם שאמרתי שצה"ל התייחס לזה ברצינות, גם גברוש התייחס לזה ברצינות ורצה מאוד להצליח בפעולה הזאת. הוא כינס את כל הנהגים, נהגי המסעיות היו אזרחים, לא חיילים, והמסעיות היו אזרחיות, והכניסו אותם די בכוח הזרוע לתוך המבצע. עכשיו הנאום של גברוש לפניהם, לפני שהם יצאו לדרך, היה אומר, אתם רואים שאני חגוע, הוא היה הולך עם אקדח, אולי אותו אקדח שנחר מכן נשאר לו בבית אלפא, והוא נופף באקדח ואמר להם, אם אחד הנהגים יפנצ'ר גלגל או יעשה משהו כדי לחבל בכך שהמסעית שלו תגיע ליעד, אני מכניס לו כדור בראש. זה היה נאום העידוד שלו לנהגים האלה. אבל בכל זאת הנהגים, ברגע שהמסעית עלתה על מוקש, התחיל בלגן, התחילה מהומה גדולה, וכאן גברוש התגלה בגדולתו. הוא תפס זכליל אחד, זכלם אחד שהיה, התלווה אל הכוחות, התחיל לנוע הלוך ושוב לפנות פצועים, לפנות את ההרוג אחורה, להרגיע את הנהגים, להוביל אותם בעיקוף מסביב לשדה המוקשים, והוא הצליח עם כוח קדומני של מספר מסעיות לפרוץ קדימה ולהגיע עד סרגי. שאר המסעיות לא הגיעו, אלא פנו אחורה וחזרו, כך שהשיירה הזו בעצם נכשלה להוציא 3 מסעיות שהגיעו עם הזחלם, הגיעו בסופו של דבר אל הדפו. אתם זוכרים, מעל רוחמה, אותו בסיס של הפלמ"ח, הדפו על הגבעות, מעל נקודת היישוב רוחמה. ונסיים בסיפור פיקנטי, שהזחלם הזה היה שייך לגבעתי, הרבה זחלילים כאלה לא היו, ולכן התחיל ויכוח, וגם הג'יפים היו נדירים, ולכן היה ויכוח איך חוזרים. ובסופו של דבר היו דיונים עם סרגי, וסרגי אמר, טוב, אני מפנה לכם מקום, אז כבר היה מבצע אבק, התחיל, והיו כבר מטוסים מרוחמה, וסרגי פינה מקום לג'יפים של שואלי שומשון על המטוסים, על חשבון הלוחמים שלו, שלא יטוסו צפונה לרענון, והחלפת כוחות והספקה, ושלח את הג'יפים חזרה לאבידן. באוויר? כן, באוויר, לתל נוף, לאזור רחובות. ונשאר הבעיה של הזחלם, היה כבד מדי, גדול מדי, לתוך, אז היו מטוסי מטען, קומנדו וסקיימאסטר, והם יכלו להכניס ג'יפים ממלחמת העולם השנייה. מה קרה עם הזחלם? זה הקטע הפיקנטי. המפקד של שואלי שמשון, אליעזר לסקי נדמה לי, סירב לעלות על המטוס ולהיפרד בגלל שהוא השאיר את הזחלם ששמעון אבידן כל הזמן שאל מה קורה איתו. הוא היה חתום עליו. כן, הוא היה חתום עליו והוא לא רצה להשאיר אותו. התוצאה הייתה בסוף שהוסכם שסרגי נותן לו פתק, קיבלתי זחלם אחד במצב טוב ואני מתחייב להחזירו ברגע שאנחנו נתחבר.
וכך היה דרך אגב, החזירו אותו לגבעתי, ואז לסקי עלה על המטוס וחזר לגבעתי צפונה. גם מסעיות גם נשארו שם. עכשיו בקיצור, בינתיים אמרתי שהכוחות המצרים הבינו מה שקורה כאן, הם פרסו כאן, הביאו אפילו גדוד לכאן, וזה הגדוד השישי שהמייג'ור שפיקד עליו הוא אבדול נאצר. הוא ישב על הראי, וגם כוחות שלו היו כאן על 180 ועל עיראק החרב. ומתי הסיפור המצרי נגמר פה ואנחנו מקפלים את כיס פלוג'ה מערבה יותר? זה קורה כבר במבצע יואב שתחילתו באמצע אוקטובר 48, כשמקימים את הטריז שדיברנו עליו בפעם הקודמת, הטריז המזרחי, גבעתי חוצה את הכביש שמה בין בית גוברין לבין עיראק אל מנשיה ופלוג'ה, חוסמת את הכביש בהצלחה ונשארת במקום, המצרים לא מצליחים לפרוץ את זה חזרה, ולאחר מכן, כשבועיים לאחר מכן, כוחות צהל מגיעים למקום כאן לתקוף את הגבעה הזאת ולסלק את המצרים למערב, אבל הם מבינים כבר כשבית גוברין בינתיים כבר לא קיימת, ואזור דוויימי נפל יום לפני זה, אבדול נאצר וכוחות שלו מפנים את המקום בעצם ונסוגים לעיראק אל מנשיה, שעוד מעט נגיע לאן. אז זה הסיפור של הגבעה הזאת, עיראק אל חרב, ומכאן אנחנו ננוע. אמרת שקראו למבצע הזה פה להעביר אותה? דרך לנגב. דרך? לנגב. אני ביקש את התגובה השנייה. האום. האום שוחק, נדמה לנו. אחר כך נשחק יותר עם הזמן כשנראה כבר את הסוף. למה עצרנו פה? בעצם אין לי משהו ספציפי גיאוגרפי שקשור דווקא לנונצדיק הזה, אבל בגדול, בתא השטח, כן. ואני לא יכול להגיד לכם בדיוק איפה הנונצדיק שהיינו צריכים לעצור, ככל הנראה טיפה ליד עמוד החשמל שם באזור ההוא, אבל זה קרוב מדי לנקודת ההסברה הקודמת, אז מבחינה מתודולוגית, דידקטית, העדפתי לעשות, לנתק את הגיאוגרפיה קצת ולהיות כאן. למה דווקא עמוד החשמל? מכיוון שמשם הייתם רואים בקו ראייה ישיר את הצד הצפוני של אזור התעשייה, לשם נגיע בזמן הקרוב, ושם ישב כפר ערבי, שהיה בעצם המרוז המרכזי של כיס פלוג'ה, או שמו עיראק אל מנשיה. הנה שוב לכם עיראק, עיראק אל מנשיה, אנחנו כמובן נבקר בו, הוא יהיה אחד מהאתרים החשובים בסיור שלנו. כיוון שהוא היה אתר חשוב, אז אנחנו צריכים להתייחס אליו בהקשרים שונים גיאוגרפיים והיסטוריים שהוא השליך על השטח שמסביבו. למה אני מתכוון? אנחנו סיימנו את הדיבור בעיראק החרב, וזה שלאחר בשולי מבצע יואב ב-30 באוקטובר 48, לאחר שהעובדת התאחיזה והכיבוש או השחרור של כוחותינו, כוחות גבעתי וגם כוחות חטיבה 8 בגזרה של הטריז המזרחי, חיר בית מסרה ליד צומת הכניסה למושב לחיש בפנייה מכביש 35, ויותר מזה במשטרת בית גוברין ובדוויימה וממש עד פעתי עידנה היו בנחושה, אזור נחושה, היו לעובדה מוגמרת וניצחת. במצב הדברים הזה, היה ברור למצרים שהם צריכים לקנוס את עצמם לתוך כיס מוגדר יותר וצפוף יותר כמין אגרוף שיוכל לעמוד מול הלחצים של גבעתי וחטיבות נוספות שהתחילו להגיע לאזור, כמו חטיבת עודד הצפונית שהצטרפה, חטיבת יפתח מהצד המערבי דרומי, סרגי שעוד היה בשטח, ולכן הם הלכו וכינסו את עצמם. כמו שאמרתי, ב-30 לאוקטובר אבדול נאצר לוקח את הגדוד שלו, ככל הנראה תחת פקודות של הבריגדיר של טהה, מפקד החטיבה, ואנחנו הגיע הזמן אולי לחשוף שבתוך הכיס הזה שמתכנס מעיראק אל מנשיה ועד בשלב הראשון עד בית אפה ומשטרת עיראק אל סטוידן יושבת חטיבה מצרית שלמה פלוס כוחות עזר פלוס סודנים מאוד בריאי גוף שאנחנו למדנו את החוסן שלהם בקרב על חוליקת במסגרת מבצע יואב. המחת הוא סודני בעצמו, טעה, כן, אדם כאה אור, רחב גרם, בריא ביותר, ואדם גם חכם, שידע לנווט את הכוחות שלו בצורה חכמה. יש שם גם קצת אחים מוסלמים, יש כוחות עזר, יש ארטילריה, קיצור, יש פה כוח גדול. גם נג'יב היה. כן, נכון, נכון. חבר של נאצי. אבל הוא בוגר יותר ובכיר יותר מנאצי. ויושבים פה כ-4,000 חיילים.
עכשיו אני מגיע לעניין למה עצרנו כאן. עכשיו הם הולכים ומתכנסים, כמו שאמרתי, צמצמו את עצמם מאזור חירבת עראי ועיראק אל חרב לעיראק אל מנשיה, ותופסים עד המשטרה של עיראק סודן מעל נגבה, קרוב למשלטי הצומת. אבל זה רגעי, זה מצב נתון לסוף אוקטובר, תחילת נובמבר. צה"ל מגביר כל הזמן את המאמצים שלו ליצור רצף טריטוריאלי לנגב. הצלחנו בחוליקת לעשות את זה, שזה קצה מבצע יואב בסביבות ה-20 לאוקטובר, וזה פלוס ההטסות שהתחילו באמצע אוגוסט של מבצע אבק לכיוון רוחמה וגם דרומה יותר, שני שדה תעופה, חילצו את הנגב בסופו של דבר מהמצור. עכשיו נתרנו עם הבעיה, וגם באר שבע נכבשת במסגרת מבצע יואב, והדבר נראה שיצאנו איכשהו מן המצר. עכשיו נשאר לנו לטפל בעצם הזו שתקוע לנו בגרון. שוב, הכביש הזה כאן הוא אמצע המדינה. בואו נראה, הבאתי איזה מפה, אני מקווה שאתם יכולים לראות אותה. מה שחשוב לראות בעיקר זה הקטע הכהה, הוא הכוח, השטח שבשליטתנו, ואתם רואים שהכל מצטמצם מאוד ליד כביש רוחב, שזה הכביש פה, כביש 35 מהים, ממג'דל, שהולך לערי חברון שנמצאים שם, דרך בית גוברין, בית ג'יברין. אנחנו מרכזים את הטיול שלנו היום כאן, זו פלוג'ה, זאת עיראק אל מנשיה, משהו כמו 4 קילומטר ממזרח עיראק אל חרב, היא כאן, עראי היא כאן. אתם רואים שיש כאן חץ, זה החסימה, זה הטריז המזרחי שאנשי גבעתי בראשית מבצע יואב סוגרים כאן, בעוד אשר יפתח, אנשי יפתח סוגרים בבית חנון. דיברנו על זה בארז, שהיו לי בארז, וזו חסימה גדולה, ולאחר מכן כל האזור הזה בעצם... מה שמנדטורי עבר? פה? לא, פה, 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 שטח. אותו כביש, אותו כביש של היום. איפה שלה? כביש 35 עיראק אל מנשיה, צומת אזור התעשייה, יפה המצודות הטיגרת, מה אתה? נכון, ופה יש משטרת בית גוברין שיושבת. אמרתי, כל האזור הזה נופל אלינו בסוף המבצע גם, ואז בעצם הכוחות פה מתכנסים. יש פה 4,000 חיילים מצויים. סוף מבצע יואב. עכשיו אני מגיע לנקודה למה עצרתי כאן. יש כוח גדול, 4,000 אנשים, שהוא כוח לוחם פעיל, והוא זקוק לתחבושת, כי למעשה אמרנו שיש הפוגה, אבל בתוך הפוגה הכנסתי את מבצע יואב, זה מבצע לוחמני לכל דבר בקנה מידה גדול מאוד. צה"ל בתקופה היא כבר גדול מאוד, זוהר, כמה אנחנו? 80,000 חייל, משהו כזה בתקופה הזאת של מבצע יואב. הגיעו מתנדבי מחל, הגיעו גחל, אנחנו כבר צבא גדול, כבר לא בדיוק מה שהיינו המעטים מול רבים, והמהלכים הם גדולים בתוך ההפוגה. עכשיו הקצין המצרי, הבגדיר המצרי, צריך לדאוג לחייליו. כן? גם המעטים מול רבים, אנחנו היינו בערך פי 5, פי 6 מהרבים. שאלה איך אתה סופר, גם כוחות העממיים? עד להכרזת המדינה ופלישת מדינות ערב, כשאתה לוקח כוחות ההגנה היו עשרות אלפים, והכוחות המקומיים יחד עם כולל קרוג'י היו אלפים. היינו קרוב לפי 10 מהם. אבל מגיעים האחים המוסלמים וממש... רגע, אחרי כן, המצב לא התהפך כשהגיעו צבאות ערב, המצב לא התהפך לכיוון שהם יותר מאיתנו, הם היו צבאות מדולדלים. יש להם עתודות. רגע, לא נדבר על הצבאות שהיו פה. מה שיש פה, אבל יש להם עתודות שיכולים... לכן אני אומר, הנרטיב של מעטים מול רבים הוא מצוין, רק הוא לא... גם אצל המקבים הנרטיב הזה לא מצוין. הבנת? זה השפיעה היסטורית ש... זוהר לוי, זה זוהר לוי, מדריכנו בסיור על הקו הירוק באזור מודיעין, ובעוד פעולות, ועוד פעולות. לא באת, אז מה? בסדר, הוא קרא את הסיכום. לא, אני אמרתי לאשתי, תשמעי, יבוא ראובן, אקריא לך את ראובן, לא, אבל הוא... היי, הייתה? איזה החמצה. טוב, תביא אותה לטיולים שלנו. טוב, נחזור לענייננו. אז יש לנו פה בכיס הזה, אמרנו הכיס הזה הוא בעצם כיס מאורך, כי אין עומק אסטרטגי אמיתי
משמעותי למצרים באזור הזה. עיקר הכוח שלהם יושב ברצועת עזה. בחיבור אמיתי הם חוששים שאנחנו, יש לנו שליטה בנגב, ושאנחנו בעצם לאחר שמוטטנו את כל ה... אמרתי סוף מבצע יואב, המצרים מתחילים לכנס את כוחותיהם גם שלא בתוך כיס פלוג'ה. זאת אומרת כל הכוחות מאזור ירושלים, רמת רחל, בית שמש, מתחילים ללכת אחורה, יורדים לכיוון הנגב וחלקם חוזרים למצרים. הכוחות מיסדות תחת הלחץ של הטריז המזרחי בבית חנון מתקפלים. הגנרל הראשי מואוי שעומד בראש הכוח הפולש המצרי בכלל חוזר מהמפקדה שלו ממג'דל ונסוג לבית לאזור עזה עם חלק משמעותי מהחטיבה שפשטה שם לאורך הציר. קיצור, יש שינוי מצב משמעותי כאן באזור בגדול, האזור בגדול, אבל עדיין החטיבה המצרית הזאת, חטיבה 4 של בריגדיר תא, אחוזה בשטח, אמרתי אין לה אובי גדול, בערך בקו הזה ליד עוזה, זה המוצב הדרומי ביותר שלהם. זאת אומרת כל מעמד שלנו, ואכן גבעתי שולח כוח ומתחיל ללחוץ על הכיס מדרום. בן גוריון קורא לכיס הזה טוברוק של המצרים, ואכן מי שיחפש בעיתונות המצרית שלה ובכלל הערבית, הכלל הערבית, ימצא שהמהלך הזה שבו שרדה כאן חטיבה במשך חודשים ארוכים והיא תעזוב את המקום הזה תחת הסכם, הסדר, ולא במהלך מלחמתי שמאלץ אותה לעזוב, זה קרה רק בפברואר 49, עד אז היא תישב פה ותחת מצור מוחלט ישראלי במרחק לא קטן במיוחד מרצועת עזה, שזה העורף שלה, גם של אוכל ושל הספקה. הוא מהלך שהרה, בכל זאת זה סוג של אומץ לב, הם יכלו לסגת בלילות, אנחנו לא היינו מפריעים להם, וגם הצענו להם את זה. אבל אני לא רוצה לפזר את הנושא כרגע, אני רוצה לחזור לנקודה הזאת כאן, ועוד נוסיף ונדבר על כיס פלוג'ה, גם הפעם, גם בפעם הבאה. אז אמרתי שהדאגה הכי גדולה של בריגדיר תאיל, א', הוא קצר ביותר בתחמושת, כי למרות שהייתה הפוגה, בפועל אין הפוגה. בפועל המצרים לא מאפשרים לנו, עד שאנחנו פרצנו את הדרך לנגב להגיע לנגב, אז הם מפרים, ואנחנו כל הזמן יוצרים הטרדות על הכוח של החטיבה שנסגר פה, בכל מיני פטרולים אלימים, ירי אינסופי, הם גם יורים, הם מפציצים, מפגיזים כמעט מעשה יום יום את קיבוץ גת, שנראה אותו עוד מעט, משהו כמו 3 קילומטר מצפון לנו, או 4, ויש פה עסק רוחש ובוחש כל הזמן, לא שקט. אז צריך בגזים, צריך אוכל, צריך רפואות, תרופות. יש כוח נושם מצרי בשטח הזה. וזה מביא אותנו לעניין הזה. מאיפה הוא מקבל את ההספקה שלו? מאיפה הוא מקבל, חוץ מתשדרות שהוא יודע שאנחנו מאזינים, ורוב מה שנדבר עכשיו זה על סמך האזנות לרשתות הערביות, כבר אז יש האזנות. ויש לנו מה שהיה פעם שי מתגלגל לאנשי מודיעין שאוספים ידיעות, ואנחנו יודעים שיש התרוצצות בין הפיקוד המצרי שמתכנס לעזה לבין בריגדיר תאה שדי מזלזל בו, מכבד אותו ואת הפקודות, אבל יודע שהוא בעצם מפקיר אותו, שאומר לו מה שחשוב הוא הכבוד של המצרים. הוא אומר אנחנו צריכים אוכל, אנחנו צריכים גזים. אז לא אכחיש שאכן מעזה מגיעים מעת לעת שיירות שפורצות בעזרת בדואים שהכירו טוב את השטח, ולנו היו כוחות דלילים מאוד בשטח ומביאים לו הספקה מעת לעת. אבל עדיין הגורל שלו מוטל בספק, בטח בקצה מבצע יואב. ואז מתחיל רחש בחש כלל ערבי. יש פה 4,000 ערביים לוחמים עם כבוד, עם קרמה, שמביאים כבוד לעם המצרי ובכלל לכל הערבים, ואנחנו צריכים לדאוג להוציא אותם. ולכן סוריה ועיראק וירדן מתחילות לבחוש בגדרה הפן ערבית מול פרוק ומול המצרים, כדי לאלץ אותם להוציא את הכוח המצרי מפה בנסיגה מסודרת של כבוד, עם התותחים, עם הכל. הבעלה גדלה יותר כשאנחנו מגיעים ל10 ימים הראשונים של נובמבר 48, כיוון שצהל מצליח אז לקצץ גם בכיס פלוג'ה המערבי ולכנס אותה ממש קרוב לפלוג'ה ולעיראק אל מנשיה, משהו כמה קילומטרים יש 4,000 החיילים האלה, כי משטרת עיראק אל סודן נופצת על הגבעה, נופלת סוף סוף בפעילות של יצחק שדה,
כפר עיראק סודן נופל, בית אפה נופלת, יש מנוסה מצרית, בהתחלה מסודרת, שגוררים את התותחים, אבל זה הופך למנוסת בעלה באזור מושב עוצם בערך, על דרך בורמה המצרית, ומושר המון ציוד וכדומה, והם מנסים לפרוע. המורל נמוך. זה ידוע לערבים מסביב, ויש לחץ להשיג את הכוחות מכאן. ואז באה תוכנית סורית עיראקית ובעיקר ירדנית. גם הם בינם לבין עצמם לא מסתדרים. הלעג הגדול הוא של הירדנים, מי אתם בכלל? סורים, אז מה אתם עשיתם במלחמת השחרור? אתם לא שווים כלום. הלגיון הוא הצבא היחיד המאורגן פה. השטח כאן, אנחנו נמצאים בדרום הר חברון. תשאירו לנו את העניין הזה. מה מציעים הסורים והעיראקים? זה ליצור נוכחות גדולה מאוד באזור בית לחם. לשעבר בשליטה המצרית, שמשם נאיים על העורף של גבעתי ושל כוחות הציוני, וגלישה עם שלושה גדודים למשטרת בית גוברין, ליצור פה תפיסה ופעולת הסחה גדולה מאוד, ובאותו לילה להוציא את החטיבה המצרית במסע רגלי וחלקו רחוב עם הכלים שלהם, עם התותחים ועם הכל, שזה מסע לא קל, שאמור להגיע לאזור דרום הר חברון. מסע של 45 קילומטר בערך, בתוך לילה אחד, כאשר אנחנו מפה, בדיוק כאן, בציר הזה, ולכן אנחנו עוצרנו פה, כאשר הציר עובר מעבר לגבעה פה, ליד המפות המנדטוריות, אפשר לראות שהייתה דרך אפר שעוברת, וזו אותה דרך שהסיירים הזהירו את עצמם לא לפנות בימינה. שהיא נפגשת בדרך שבאה מגלון והדרך ממשיכה פחות או יותר מדרום לדוויימה לכיוון חירבת וויבדה שזה אזור חירבת העיתון מישהו זוכר, זה על נחל הדוריים ומשם לעלות כבר דרך הדוריים לדרום החברון ולהתחבר לכוחות הליגיון תא היה אדם מאוד שקול והוא קרא לתוכנית הזאת תוכנית של פנטזיונרים אני לא מאמין לליגיון, אני לא מאמין למפקדים שלהם הוא שלח מברק למפקד שלו, למואבי שזה לא רציני בעיניו בטח לא אם לגרור את כל לאט לאט את כל הכלים והקני תותח ולעבור מתחת לאנשי גבעתי וכוחות המשוריינים של חטיבה 8 שחלשו פה באזור איך זה יכול לקרות? אנחנו עלינו על התשדורות האלה גם על התשדורות מתא למפקד שלו, ובעיקר על הבחש שהולך בין הירדנים לבינו. מסתבר שהירדנים, הרי הפיקוד של הירדנים היה פיקוד אנגלי. בראשם עמד... כלפיך. נכון, כלפיך. אבל היה לו גם קצינים נוספים אנגליים, שעברו חלק בעידוד האנגלים, חלק מסיבות אנטישמיות, אנטיציוניות. אחד מהם היה קצין מודיעין, לוקארט. הוא בדיוק עלו על תשדורת שב-20 לנובמבר 48 הוא מצליח לשכנע את הפיקוד הירדני שהוא ייכנס במהלך רגלי כאן דרך הדרך הזאת מתחת לאף של גבעתי עם ליווי של בדואים שינחו לו את הדרך יגיע לירק אל מנשיה, יישב עם הבריגדיר, ישכנע אותו ואם הבריגדיר לא מוכן לפנות יחד עם הכוח, עם הציוד הצבאי הם לא המשטאפ שלו ללמד אותו איך לפוצץ את הקנים והוא מגיע לשם ותא זורק אותו מהדלת ובתשדורת שהוא שולח למואבי הוא כותב הגיע אליי השיקור הזה מירדן והוא הליצן הזה הוא שיקח את החיילים שלי אני לא מפקיד את עצמי בידיים של השיקור הזה השיקור הזה חוזר למחרת עם שיירה הסיירים של גבעתי מצאו בבוקר שהם עושים סיור על הדרכים פה עקבות שלערכתם זה היו משהו כמו 30 גמלים שהכניסו יחד עם לוקארט אספקה לתוך כיס פלוג'ה לאל מנשיה והיה ברור מהתשדורות שהם עומדים לעשות את זה שוב הפעם להגיע עם 70 גמלים וגם באותה הזדמנות לפנות חלק מהכוח לפחות גם חזרה אז צהל כמובן פרס מיקוש בכל הציר הזה האנשים חיכו להם כשהמצרים הגיעו לפה לא הכוח המצרי האורגני אלא הירדנים עם הבדואים נתקלו במערב רציני היו להם עשרות הרוגים כאן ובזה נגמר הרעיון הזה שנקרא מבצע דמשק זה השם שלו שראשיתו ב-20 בנובמבר לפנות את אנשי כיס פלוג'ה בכבוד לכיוון הכוח הירדני לחבור אליו ולחלץ מהמצור שאיתנו עליו סביב סביב
היא נמצאת מהצד הצפוני, אנחנו נגיע לה עוד מעט, כך שתדע בדיוק. הכוח הירדני איפה נמצא? הכוח הירדני היה עד נחושה פחות או יותר, הוא ניסה להגיע חזרה, הוא היה בבית גוברין, אנחנו סילקנו אותו משם, הוא ניסה להגיע חזרה ואכל אותה, כיוון שממולו שלחו שריוניות, ארבע שריוניות כאלה עם המקלעים, עם התותח הקטן, פאונדר, טו פאונדר או משהו כזה למעלה, ואנשי, סיפרנו כבר את הסיפור הזה. ונכון, והאנשים של החטיבה המשוריינת הרביצו אנטי-טנקים, הרימו להם את כל השריוניות, ואחר כך היו דיון בין גולדה לבין המלך, איך אתם מתנהגים ככה לירדנים? אתם לא רוצים שלום איתנו? אתם מתנהגים, אתם באים, את באה לדבר איתי על שלום ואתם באים לחיילים? זה הוא אומר שהוא שלח כוח לכבוש חזרה את בית גוברין. אומר בית גוברין שלי, לא שלכם. בית גוברין שלי, מה פתאום, היא לא שלכם, מה אתם יורים? טוב, אז אנחנו עצרנו פה לצורך העניין הזה, מה שמבחינת החיבור לציר הקודם, בטיול הקודם הלכנו בנחל נועם. היינו בגבעות שסובבות, בגן לאומי שסובב את נחל נועם, בקצה הכרמים של מושב לחיש, הוא ממשיך מערבה ועובר פה ממש מתחתנו, עושה מעגל, ואנחנו נתחבר אליו בתוך קריית גת, בהמשך. ממש כאן הוא מתחבר לנו פה בתוך אזור התעשייה. זהו, סגרת? ניר כהן. ניר.